הבנייה הבלתי חוקית ברחבי הגליל היא תופעה מטרידה. לפי הערכות, קיימים עשרות אלפי מבנים שאינם חוקיים, בעיקר ביישובים בעלי אוכלוסייה ערבית. אפשר לראות כאן באמת גם פה בערבה, אבל גם בסכנין, גם בתמרה. אנחנו נראה את זה גם ביישובים הדרומיים יותר, בסביבות טורן וכפר קנה. יש ניצול הזדמנות, פשוט ניצול הזדמנות של איזושהי השתלטות זוחלת. תושבי הצפון מבינים את גודל הסכנה ומנסים לעורר את הרשויות לפני שיהיה מאוחר מדי. אכיפת החוק השוויונית לכולם מסמלת את הריבונות הישראלית, וזו דרישה בסיסית שהיא לא צריכה להיות מותרות עבורנו. היום זה בנייה בלתי חוקית, מחר זה תשתית שמשמשת לאירועי שומר חומות. זה לא משהו שאחרי השביעי באוקטובר אנחנו יכולים לקחת על עצמנו כזה סיכון. דווקא בחסות המלחמה התגברה התופעה באופן משמעותי, ומדי שבוע צצים מבנים נוספים ללא הפרעה. יש כאן חזית שלמה נוספת שמתקיימת בחסות המלחמה, וההאצה הזאת של הבנייה הבלתי חוקית היא פשוט בלתי נתפסת. הנה דוגמה אחת. השכונה הזאת בדרום ערבה נבנתה בשנים האחרונות, וכמו שאפשר לראות במפה, היא מחוץ לקו הכחול של העיר. משמע, אין כרגע אישור לבנות בשטח הזה. מאז תחילת המלחמה הועצו העבודות ונבנו עוד מספר גדול של מבנים. ההתחלות בנייה כאן התחילו עוד לפני המלחמה, זה נכון, אבל חלק גדול מהן בחמישה, שישה חודשים האחרונים, וביתר סט אתה רואה פשוט הבניינים צומחים ועולים בצורה מטורפת. ועוד דוגמה, זה כביש הגישה ליישוב בית רימון. משני צדדיו צצו בשנה האחרונה מעל 10 מבנים חדשים, כשהייעוד של הקרקע הוא בכלל חקלאי. אופיר שיג מסב את תשומת ליבו של יושב ראש הוועדה לכך שמתפתחות תופעות עברייניות קשות כלשונו בדרך הגישה ליישוב בית רימון. אנחנו מדברים כאן על התחלות של בנייה, על גדרות של מתחמים קטנים, ויש כאן למעלה מ-50-60 אלף בכל רחבי הגליל בתים ממש שהם לא חוקיים. בסוף זה מה שאנחנו נקבל. זה בדיוק מה שנקבל, ואולי בשלב השלישי אפילו מתחם בנוי שיהיה כבר בהליכים משפטיים ארוכים. מעבר לכך שמדובר בעבירות בנייה שיש לאכוף, הדבר מהווה מטרד לתושבי בית רימון ואף פגיעה בביטחון האישי. נורא לא נעים לנסוע לבד פה בכביש. יש פה בני נוער שהולכים על הכביש ומייצרים תחושה שהיא תחושה לא בטוחה. בלי שתי בנות, בנות 14 ו-16, אם הן צריכות לחכות פה בצומת, זה משהו שהוא נורא מפחיד. לאחרונה התקבלה הצעת החוק שהעבירה את יחידת האכיפה ממשרד האוצר למשרד לביטחון לאומי. בפועל הדבר עדיין לא קרה, ותוספת התקציב שהובטחה לא הגיעה. אנחנו יודעים שקיים התקציב והוא צריך להגיע לפה. אם אנחנו לא נתעורר, אני מתכוון ליחידת האכיפה ולמי שאמור לתקצב את יחידת האכיפה כדי שיהיו כאן תקנים יותר משמעותיים שיוכלו להגיע לאירועים האלה, אנחנו מה שנראה כאן זה את חווארה של הגליל, לא פחות. אם הרשויות לא יטפלו בכך באופן מיידי, יהיה קשה מאוד להציל את אדמת הגליל.